אני שמח להזמין את ג'אבר חמוד, ראש מועצת סג'ור, יושב ראש פורום ראשי הרשויות הדרוזיות והצ'רקסיות, ליאת שוחט, ראש עיריית אור יהודה, ניסים פרץ, מנכ"ל חברת נתיבי ישראל, צחי דוד, סגן הממונה על תקציבים באוצר, ראול סרוגו, נשיא התאחדות הקבלנים בוני הארץ, ותומר ביטון, מנהל מינהל השלטון המקומי במשרד הפנים, מוזמנים להצטרף אלינו. שמענו כאן ראול סרוגו, אתה יודע, דווקא רוח אופטימית, שהנה, אולי השנה הקרובה נראה איזשהו שינוי מגמה, איזה בשורה, איזה משהו, לא ירידות מחירים, אבל... דיון הזוי. רוח... מה? דיון הזוי. הזוי? איזה מהם? היו פה כמה? לא. מישהו אופטימי באמת לכל נושא משבר הדיון, ומישהו חושב שהוא נמצא רק במשרד השיכון גדעון, אז הוא כנראה לא מבין איפה אנחנו חיים. משום שאיפה הצלע השנייה הרשויות, שלה יש אינטרסים כאלו אחרים. איפה הצלע השלישית שנקראת האוצר, במשבר כזה אין שום סיכוי לפתור אותו, שאין אחדות התפיסה הממשלתית אז... שצריכה להתערב. אני מקדים את עצמי בקטע הזה, כי אני החלק השני שלי כמנכ"ל נתיבי ישראל, ואני אומר, ריבונו של עולם, האמת, או תבנו כמה שאתם רוצים, ואני אבוא בדילי, במקום שהדירות יחכו לתשתיות היום, אנחנו נמצאים במצב הפוך. אנחנו לא מספיקים בגוש דן לעשות פרויקטים, כאשר אנחנו כבר בקרייסיס אמיתי של... אז מיד, מיד נגיע לזה, אבל לכן, רק רציתי להעיר על הדיון הקודם, אופטימיות ממני... אתה פחות אופטימי, אתה אומר, אז מיד נדבר גם על זה, סרוגו. אתה גם כן שותף לעמדה הזו, שאתה דווקא רואה גם כן איזשהו נקודה של אור? ראשית, דובר קודם על משבר הדיור, כן יש משבר, אין משבר, המשבר עוד לפנינו. כלומר, מדינת, אנחנו עכשיו לא בסיוע של המשבר? יש לנו בעיה עם מחירי הדיור, יש פה משבר דיור בפירוש, אבל זה רק קצה הקרחון, כי המשבר האמיתי יקרה בעוד 25 שנה. בעוד 25 שנה אנחנו מכפילים את האוכלוסייה במדינת ישראל. זה אומר שאנחנו רוצים לבדוק את כל המדינה מחדש. יש פה ראשי ערים, כל עיר צריכה להכפיל את עצמה ב-25 שנה בשביל לענות לצרכים. וזה האתגר האמיתי שלנו. אנחנו רואים שלהביא דירה למדינת ישראל, מהרגע שהגית את הרעיון, לתכנן את הדירה במסלולת תכנון השונים, ועד... שמאשרים את התוכנית, ועד שמאשרים את היתר, ועד שבונים, עוברים 13 שנים. אז כך ש-25 שנה זה כאן ועכשיו. ואם ממשלת ישראל הנוכחית לא תשכיל כבר היום להתחיל לחשוב על עוד 25 שנה, וזה לא רק דיור. קצת קשה לחשוב פה כל כך רחוק שממשלה מתחלפת. זה דיור, זה תשתיות, זה תעסוקה, זה בריאות, זה חינוך. תגיד, זה הרבה מאוד דברים. קצת קשה לחשוב על 20 שנה, כשכל אבל... ממשלה כאן מחליפה, אתה יודע, כל שנתיים או שלוש. אבל צריך לתכנן את האסטרטגיה. שאלתי את הטרקצ'י, אם כבר באמת יש יזמים או קבלנים שאין להם ברירה, והם כן מורידים מחירים או עושים מבצעים, כי אנחנו רואים שיש מבצעים, אתה רואה את זה אצלך, אצל החברים שלך כבר הנחות, כן איזו מוכנות להתמקח, לדבר משהו שלא הכרנו לפני שנתיים? אתה יודע, זה מצחיק. רואים שהכמות... שמעת שזה מצחיק אותך. אז אני אסביר. רואים שהכמות המבוקשת יורדת והמחירים לא יורדים. אז מנסים בכוח עכשיו למצוא סיבה למה כן המחירים יורדים. מבצעים על תוספת קרמיקה, על ארונות מטבח, תמיד היו ותמיד יהיו. זה טריק שיווקי, כולם יודעים את זה. יש לנו כרגע בעיה שגם בעידן שהריבית עולה, שזה לא רק מבריח את רוכשי הדירות שעולים על הגדר, אלא גם זה מקטין את היצע הדירות. מהרגע שנגיד העלה את הריבית, היקף התחלות הבנייה ירד ב-20%. היינו בקצב של 70 אלף התחלות בנייה, ירדנו עכשיו ל-60 אלף. אוקיי. ולכן, עד שלא נבנה כאן, נבנה 100 אלף דירות בשנה, אנחנו לא נראה עצירה. אוקיי. צחי, יכול להיות, סגן הממונה על התקציבים באוצר, כצחי דוד, נציג אותך, יכול להיות שבכל מה שקשור, בנושא הזה שאנחנו מדברים עליו כאן היום, משבר הדיור, אתם בכלל בצד של הקבלנים, אתה יודע, כמו שהם מתעשרים, גם המדינה עושה הרבה כסף, מספסרת בקרקעות, רק מרוויחה מכל השוק המשתולל הזה. נדבר גם על הכסף, אבל כל דיון צריך להתבסס על נתונים. אמר פה ראול, התחלות הבנייה ירדו ל-60 אלף, הנתון האחרון הוא 74 אלף. אולי אתה... מנבא את העתיד, אתה נביא גדול, אתה יודע שב-14 לדצמבר, כשהיה פרסום הבא של התחלות הבנייה, ירד ל-60. אני לא מכיר שום נתון כזה.
ואם כשהיה 74,000, נתון היתרים היה 80,000, אני גם לא רואה סיבה שהוא יורד, אבל לא יודע, נדע ב-14 לדצמבר. אבל כרגע בונים... אולי אתם לא מסתכלים על אותם נתונים. כרגע בונים 74,000, ואתה יודע למה ראול אמר 60? ראול אמר 60, כי זה הצורך המשקי. וכשבשנה האחרונה עברנו ל-74,000, עברנו לראשונה, בנתונים שאני מכיר, את הגידול במשקי הבית, שהוא 60,000. כלומר, אם יש לנו בור, אני מזמין רגע ראול. ואיפה עולים החדשים? ואיפה החור בגירעון שיש לך היום של 200,000 דירות בשוק? תשאל אותו, לא אותי. הלאה, הרמת לי להנחתה, ראול. בדיוק על זה רציתי לדבר. אנחנו אוכלים סוף סוף את הבור הזה. נכון? אנחנו בונים יותר מאשר הגידול. כן, אבל צריך הרבה מאוד שנים כדי לסגור את הפער הזה שיצטבר פה. נכון, יש פה 200,000 איש ברחוב, נכון? חסרים 200,000 דירות, הם מתגוררים פה באוהלים, אבל המספר 200,000 נולד לפני איזה חודשיים, כשבאמת עברנו את ה-60,000. אני מזמין את הקהל לפתוח בגוגל, לחפש מחסור בדירות 100,000, עד לפני חודשיים בדפים באינטרנט, אתם תראו, 100,000 מחסור, מחקר כזה, מחקר 100,000. עברנו את ה-60,000, פתאום נולד המספר 200. מאיפה אנה ערף? מעולם לא היינו במחסור של 200,000. אז בסדר, אנחנו באיזשהו סוג של קמפיין שאני לא אטען לשנייה, אני אמרתי, דיון מבוסס נתונים, מחירי הדירות עלו פה ב-20%, אני לא מתווכח. לא, ואני אמרתי קודם בשאלה, וקצת התעלמתם מזה, גם המדינה וגם אתם מרוויחים מזה בסוף כסף. אולי אין לכם אינטרס באמת לפתור את המשבר הזה. אני חושב שמי שלא רואה שממשלות ישראל, וזה לא משנה אם זה ממשלה מימין או ממשלה משמאל, עושה כל מה שיכולה כדי לפתור את משבר הדיור, אין, אף אחד לא נהנה מזה. בינתיים, אתה יודע, איך נאמר בעדינות, לא הולך למשהו. לא, עליית מחירי הדירות, זה נכון, עליית מחירי הדירות היא תולדה של מבנה שוק הנדלן אצלנו, שבאופן סיסטמטי הרבה מאוד שנים לא בנינו כגידול וכצורך במשקי הבית. עשינו הסכמי גג, עלינו בהתחדשות העירונית, עשינו הסכמי גג להתחדשות עירונית, הבאנו כל שנה בחוק ההסדרים רפורמות. יש לנו בעיות גם מבניות בשוק הנדלן שפעלתנות לא יודעת לפתור. אם עירייה, רשות מקומית, האינטרס שלה הוא לבנות יותר עסקים, ולכן המלאי, דיברתם קודם עם ינקי על מלאי, המלאי שלה לבנייה מסחרית הוא ל-20 שנה, והמלאי לבנייה למגורים הוא 3 שנים, אז יש לנו בעיה מבנית. אם שכר הדירה, אני לא מדבר על מקומות צי היוקרה בלב תל אביב, אם שכר הדירה של תעסוקה לא זז 10 שנים, כי בונים מספיק, יש אינטרס עירוני לעשות את זה, ומגורים יש פחות אינטרס, כי המבנה הארנונה הוא כזה, אז הרשות המקומית שהיא שחקן סופר חשוב, אנחנו נמצאים פה בוועידת השלטון המקומי, הרשות המקומית היא השחקן הכי חשוב. אז אני רוצה בדיוק ובנייה, בנקודה הזו, אם האינטרס, שלה הוא לא לבנות מגורים אלא תעסוקה, אז אנחנו לא נבנה מספיק. אוקיי, אני רוצה בדיוק בנקודה הזו של החלק של השלטון המקומי באמת במשבר הזה וגם בפתרון שלו. יושב לידך תומר ביטון, מנהל המינהל לשלטון מקומי במשרד הפנים, ואנחנו רואים עכשיו תומר איזה מפגן יוצא דופן של רשויות מקומיות, ראשי רשויות מקומיות שמשתפים פעולה במחאה שלהם בכלל בעניין אחר, מול אבי מעוז. ראינו פה באמת איזה משהו שקורה. למה לא רואים כזה חיבור גם במה שקשור למשבר הדיור? לא שמעתי את הדוגמה שלך, אבל הדוגמה היא שכרגע רואים איזה שיתוף פעולה יוצא דופן של הרבה מאוד רשויות מקומיות, בכלל בעניין אחר של החינוך, ואבי מעוז, זה לדיון אחר. אני שואל, למה לא רואים שיתוף פעולה כזה גם במשבר ובנושא לא פחות אקוטי ובוער? הדיור, למשל. טוב, קודם כל אני אקדים ואומר שאני מזה כשנה בתפקיד, לפני כן הייתי הרבה שנים בשלטון המקומי. אנחנו לא רואים את החיבור הזה בין ראשי הרשויות, כי למעשה הסמכויות לא מצויות בידם. אז ברגע שתהיה סמכות או אחריות שתגולגל לפתחה של הרשות המקומית בכל מה שקשור במשבר הדיור, אני מאמין שאנחנו גם נראה חיבורים כאלה. אני יכול לומר שבשנה האחרונה, ולאור זה שהממשלה התפזרה, אמנם זה לא התקדם קדימה, אבל אנחנו עסקנו רבות במתן סמכויות לרשויות מקומיות, כולל בנושאים שקשורים גם לתחומי ארנונה וגם לתחומים בנושא מקרקעין. ואני אזכיר רק מתוך 12 הסמכויות שמשרד הפנים החליט לבזר, 3 סמכויות חשובות מאוד, שלדעתי גם יכולות לתת איזשהו מענה, כאשר אנחנו נצרף את הרשויות
כשחקניות בשוק הזה. אני חושב שקודם כל אנחנו צריכים להכיר בזה ששוק הנדלן בישראל הוא שוק של מונופול. יש מונופול במדינת ישראל, זה ברור לנו שהמונופול הזה נמצא בידי הממשלה, אני חלק מנציגי הממשלה, אז אולי, שוב, מה ששאלתי צחי, אולי אין למדינה, אולי אין למדינה אינטרס לפתור את זה, כי בסוף היא עושה מזה הרבה מאוד כסף. אז אני אגיד, אני חושב שקודם כל זה לא מדויק, כי המדינה גם משקיעה הרבה מאוד כסף מהכספים יותר מרוויחה שמתחברים בעניין הזה, אבל אני חושב שזה לא, הסוגיה היא לא העניין של הכסף. הסוגיה היא איך לתת פתרון שהוא פתרון מחוץ לקופסה, ולבזר את הסמכויות בעניין הזה, גם את סמכויות שיווק המקרקעין, לרשויות המקומיות. אתה היית שם, אתה עברת את הצד, אתה לא מצליח להסביר להם, לשכנע אותם, כמה חשוב לתת את הכוח הזה לראשי הרשויות? אני חושב, תראה, לפי המודלים שאנחנו ערכנו, גם עם השותפים שלנו מהאוצר, ביחד עם צחי והצוות שלו, יש היום כ-100 רשויות מקומיות, שיכולות לקבל סמכויות והרבה מאוד סמכויות מהשלטון המרכזי ולפעול בתחומים שלהם. אני חושב שברגע שאנחנו נרחיב את הסמכויות האלה, כולל אפשרות למתן שיווק מקרקעין ושליטה על משאב הקרקע, גם היום חלק מהסמכויות נמצאות, חלק גדול מהסמכויות, סמכות התכנון והיכולת של הרשויות לקחת הלוואות היום, הפערים ולמנף את עצמם, הפערים בין היכולת של הרשות לקחת הלוואות למה שקורה בפועל בשטח בנושא האשראי, הם רחוקים מאוד. ולכן אני חושב שלרשויות יש הרבה מאוד כוח, גם פיננסי וגם יכולת ביצוע שקרובה מאוד לשטח, שאנחנו כממשלה צריכים לנצל אותה. בוא נשאל למשל את ליאת ואת ג'אבר, אם אתם גם מרגישים שיש לכם את הכוח הזה, את שיתוף הפעולה הזה, את הגיבוי של השלטון המרכזי, כשמדברים באמת על פרויקטים של בנייה, של... ערב טוב לכולם. אנחנו מקבלים גיבוי מהעם היהודי, מהשלטון המקומי. התוצאות בשטח הן מדברות אחרת. כלל היישובים הדרוזים היום במדינת ישראל סוציו-אקונומי הכי נמוך. אתם מדברים על בעיות הדיור, וכשאני שומע את זה פשוט כואב לי הלב על הצעירים והצעירות, החיילים והחיילות המשוחררים במדינת ישראל. פתרון יש. רמזת שאולי מישהו לא מעוניין לפתור את הבעיה. וסלחו לי חבריי, זה ממש לא רציני להתחיל לתת פתרונות, אחי ומפקדי לשעבר ניסים פרץ, שהפתרון הוא רק תחבורה, או שהפתרון לתת מענק לרשויות שכן עשו היתרים דרך משרד הפנים, או שפתרון כל אחד נותן פלסטר. זה מישהו שפצוע ויש לו דימום מהרבה עברים בגוף, ואתה עושה לו חוסם עורקים אחד, זה לא עוזר. Mm-hmm. כי הדימום נמצא במקום אחר. הפתרון הוא מתכלל וכולל. במדינת ישראל יודעת לעשות את זה. זה לא המקום להיכנס לרעיונות ודברים. למה אצלנו ביישובים שהבעיה אחרת לגמרי? הבעיה לא עלות אדירה, אלא הבעיה אצלנו זה תכנון. פשוט אין לנו תכנון. ואתם יודעים מי אחראי לתכנון ביישובים הדרוזים? לא אנחנו. לא כמו גברתי ראשת העיר, שהיא יושבת ראש ועדת תכנון. אני לא יושב ראש ועדת תכנון. מי שאחרי זה המדינה. אתם ממנים את יושב ראש הוועדה המרחבית, אתם מממנים אותו, אני רק משלם לו משכורת. והוא אפס תכנון מאז קום המדינה עד היום. הבעיה שלנו זה תכנון, כי 99% מהקרקע היא קרקע פרטית. במה לעשות? עד שסוף סוף, כמו בבית ג'אן, מכירים את היישוב בית ג'אן בגליל הרחוק? עם אחוז החללים הגבוה במדינה? סוציו-אקונומי 3. אפס. עכשיו, עלות הבנייה אצלנו נמוכה. לבנות וילה בבית ג'אן, 150 מטר, תעלה 600-700 אלף שקל. אז מה קרה? למה במדינה והיזמים העליות הן גבוהות? אני קטונתי. אני רק אומר דבר אחד, אם כבר הבאתי עם דרוזי שיפתור את הבעת הדיור של היהודים... תשמע, אולי זה נרומם לחשוב מחוץ לקופסה, זה הנה, תביא לנו את הפתרון. אז אני אומר לך, אם יש, זה פתרון מורכב, אבל זה לא בן אדם אחד, זה לא משרד הפנים, זה לא משרד האוצר, זה לא משרד השיכון, זה ממשלת ישראל שצריכה לקחת, כמו שהוא דיבר, זה שיפתור את בעיית התחבורה ובסוף לא יש ימתה בה, לא כלום. אז הבעיה מתכללת כללית. אצל הדרוזים אם כבר נגעת, שידע כל החבר'ה וכל הנוכחים המכובדים שנמצאים בעולם, ואני מנצל את ההזדמנות. בחלק מהיישובים שלנו 35 שנים לא הרחיבו את המתאר מילימטר אחד. אנחנו לא בונים על קרקע מדינה, אנחנו על קרקע פרטית.
חיילים משוחררים שבונים סוף סוף ליד האבא. כמו במושב, אגב, אצלנו אין ילודה. אחד הבעיות הדמוגרפית הכי קשה שלא, שעמד. אנחנו לא, ניקח לך, זו רשימה ארוכה, אני מניח, אנחנו רוצים רגע להמשיך ולדבר עוד עם ליאת שיושבת לידך וככה ממתינה בסבלנות. דיברנו הרבה על המחירים ועל הדיור, פחות על השכירות, שזה באמת היה פתרון, אבל גם שם אנחנו רואים שהמחירים הולכים, ודווקא אצלכם באור יהודה, לפני כמה חודשים, הוכלס פרויקט משמעותי של דיור להשכרה. מה המשמעות של פרויקט כזה אצלכם? קודם כל, צהריים טובים, ולפני שאני עולה לך על השאלה, אני חייבת להתייחס למשהו. הדבר הכי יציב פה במדינה הזו זה השלטון המקומי. מה שקרה בשנים האחרונות עם החילופי ממשלה וחילופי השרים פוגע בעבודה השוטפת שלנו כראשי ערים. ולכן אם יש משהו שצריך, אם הייתי בפאנל שלפני מציעה לשר השיכון, הדבר שעשו ופגע בהכל זה פירוק מטה הדיור. ברגע שהיה מטה הדיור וצחי היה יושב ראש מחוז תל אביב של המינהל, ברגע שהיה מטה דיור וכל נציגי הממשלה ישבו שם, היה תחבורה עם הנציגים של ניסים, היה אוצר, היה חינוך, כולם ידעו, אתם רוצים שראש העיר יקדם בנייה, אתם חייבים לעזור לו. אני הייתי ראש עיר, אני חושבת בין ראשי הערים שהכי קידמו את בניית השכונות החדשות. היה לי מי לדבר, כולם ישבו סביב שולחן אחד, הייתי יכולה לקבל תשובות. ברגע שפרקו את מטה הדיור, הייתי צריכה לחפש את כולם, כל אחד במשרד שלו, מתעלמים מהצרכים שלנו, השאירו אותי עם שכונה של 3,000 יחידות דיור, בלי צומת כניסה ויציאה לעיר. אז איך אתם רוצים שבפעם הבאה אני כן אבוא לקראתכם וכן ישווק וכן? אמרתי להם, בשכונה הבאה שלנו, אל תפנו, התנאי בהיתרים יהיה קודם כל הכבישים, מוסדות החינוך והציבור. זה כן. נקודה אחת. עכשיו לדיור להשכרה. לא, אז אחרי זה דבר על זה פשוט כי הזמן שלנו ככה עוזל. אני שואל שאלה ואז אתם יכולים להתייחס קודם, אז זה בא על חשבון התשובה, אין לנו פה, אנחנו בסדר. בזמן קצוב. ניסים, אנחנו מדברים על משבר הדיור, אבל שוב, אמרתי לך את זה גם קודם, זה גם משבר התחבורה, כי אומרים לאנשים לכו תגור בפריפריה, איפה שזול, איפה שאפשר לקנות דירה, אבל כל עוד אין להם כבישים ואין להם איך להגיע למרכז, לגוש דן, לאזורי התעסוקה, אז לא עשינו כלום. עכשיו אתה תתייחס אני לא אתייחס באמת עם הוויכוח בעולם של משבר דיור, בא מעולם של הבסיס הכלכלי של עצה וביקוש. לא, אז בוא תשיב לשאלה שלי, אבל זה לא 64 או 60 או 70 בנייה. הרי תמיד הביקוש יעלה על העצה משום שיש אנשים שמחכים לדירה הראשונה, הכניסה של המשקיעים, על עליות יהודים. אני מבין שהיום אוקראינה פוטנציאל של 70 אלף באים לשם. שאלתי שאלה. אבל לא, אין לנו זמן, אתה רואה את השעון פה? אני אתייחס. אנחנו צריכים לסיים. אני מתייחס, אני אומר עוד פעם. אלה משברים קשורים זה בזאת. כלומר, אין ספק שבסוף אפשר לבנות ובונים, אבל אם לא רואים את עניין התחבורה במובן הרחב של המילה, של רכבות, של רק"לים, מטרואים. וכולם מדברים פה בציניות על 15 שנה, חבר'ה, אנחנו בקרייסיס עכשיו, מה עכשיו עוד 5 שנים? אנחנו במשבר אמיתי גוש דן רבתי, ודרך אגב גם בפריפריות, שאני מכיר אותן מצוין, כבר מתחילה. תראו, אני לקחתי על עצמי לפני כמה שנים, ובניתי גוף בתוך נתיבי ישראל שנקרא, לא נתיבי ישראל, נתיב לדירה. משום שהאמנתי שאני חייב להיות שותף לתהליכים עם רמי, משרד השיכון, אוצר בעניין הזה. אם אז הדירות כבר חיכו, היום אולי אנחנו מדביקים סוג של מצב סביר שאנחנו עובדים במקביל. האופטימום צריך להיות שבאמת שהתשתיות מחכות לדירות. אני השבוע חנכתי... זקרה מתישהו? אני חנכתי השבוע את 2411 באופקים. אני עושה את ותמ"ל יבנה 12,000 דירות בהיקפים של מיליארדים. את קריית ביאליק, את קריית גת. יש שיתוף פעולה אוצרי במשרד השיכון משתפר, אבל הבעיה של התחבורה, ולכן אני אומר גדעון, היא הרבה יותר מורכבת. סליחה שאמרתי את זה, בהיבט של מדינה שרוצה להיות דמוקרטית. המדינה חייבת לקחת 4-5 משברים הכי חמורים שלה, ובגלל שהשיכון חושב שזה הבעיה רק אצלו, לא. כן. כי זה באמת, כפי שנאמר, השלטון המקומי, האוצר, סליחה שאני אומר את זה פעם שנייה ברצף, כמו בתחבורה, אם יש 4 פרויקטים לאומיים, המדינה חייבת להביא, מילה לא יפה, דיקטטור תשתיות שיקבל את כל הסמכויות ביחד עם כולם, על מנת להניע את הגלגלים האלה. Okay. באמת ובתמים, המשבר קיים, ויהיה קיים לצערי בגוש דן,
סרוגו, מדברים פה באמת אולי על זה שצריך להחזיר איזה קבינט דיור, כדי לפתור, לאחד את כל המשרדים הרלוונטיים, את השרים שמטפלים בזה, שלא יהיה באמת ייפול כל פעם בין הכיסאות. בשנים האחרונות איתכם, הקבלנים, היזמים, מדברים איתכם מטעם המדינה כדי לנסות לפתור, להבין איך הדברים נראים בשטח, או שהם עושים את זה ככה במנותק ממגדל השן? יש מפגשים, אבל לצערי הרב, החלטות מתקבלות אחרי שנתיים, שלוש. אנחנו דיברנו על רישוי עצמי לפני 5 שנים, ובחוק ההסדרים האחרון זה עבר, וגם בצורה רק וולונטרית, אין ספק שזה יקצר את הליך הרישוי משמעותית. מדברים איתנו, אבל יש כל מיני אילוצים שקורים, שמונעים לעשות את הדברים הנכונים. אני באמת מצפה מראש הממשלה, לא פחות, הוא חייב לקחת את נושא הדיור לידיים, הוא הבטיח את זה לפני הבחירות, הוא צריך להקים תחתיו במשרד ראש הממשלה את מטה הדיור והתשתיות, הוא הרגולטור, איך קראת לזה, הדורסני? במילה פחות יפה, אבל זה התכוונתי. אריק שרון היה כזה, מקצה לקצה. אריק שרון היה כזה, וצריך, ביבי צריך לקחת את זה לידיים, ולתכלל, כמו שהיה אוטובוס המנכ"לים, אתם זוכרים את תקופתו של רבין, עם שבס, שפתרו בעיות, נסו לראשי ערים, פתרו את כל הבעיות שלהם. עכשיו, הנושא של הרשויות המקומיות, מצביעים על אצבע מאשימה, למה אני תוקף את ראשי הרשויות? אני לא תוקף את ראשי הרשויות. ראשי הרשויות צודקים. הם צריכים לקבל תקציבים. הקשרים והכבישים זה דבר אחד, אבל מה שמפריע כאן באור יהודה זה לבנות גני ילדים ולבנות בתי ספר בכיתות לימוד, ואין לה את היכולת לעשות את זה. הגיע גם את הזמן לעשות את הרפורמה בארנונה. מספיק עם אני לא מכיר משהו שהוא הפסדים מהיום הראשון. ארנונה למגורים מפסידה כסף, תשנו את זה. בוא נעשה רפורמה בארנונה. צריך להוריד ארנונה לעסקים, ולהעלות את הארנונה למגורים, ולייצר מצב אתה רוצה להשיב לצחי שאמר שאתה קצת משחק עם המספרים, קצת מעוות אותם? לא, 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 ממש לא, ממש לא. אנחנו לא משחקים עם מספרים. מספיק לבחון כמה נרשמו בתחילת 21 לדירה בהנחה. כמה אנשים חסרי דירה? 120,000? אותם ה-120,000 גרים ברובם עם המשפחות שלהם, הם גרים בתתי תנאים, בדירות מחולקות, זה לא מענה. ולכן חסרות כאן, אותו גירעון שהיה מדי שנה, הצטרף במשך שנים והגיע לחוסר. ולכן, בסופו של דבר, אומר את זה גם נגיד בנק ישראל, העלאת הריבית זה לא פתרון למשבר הדיור, רק הגידול בהיצע, דרך התשתיות, okay. דרך תקצוב הרשויות המקומיות, כי לא יכול להיות שראש עיר יאשר את הרי בנייה אוקיי. בלי שיהיה לו פתרון לתשתיות. אני ניסיתי קודם צחי לשאול את שירה גרינברג, הכלכלנית הראשית, אולי איתך אני גם מקבל תשובה יותר ככה קונקרטית. שמענו הרבה הבטחות, בעיקר של נתניהו, לטפל בכל מחוללי יוקר המחיה בישראל, מחיר המים והארנונה והדלק והחשמל. זה הבטחות שעולות מיליארדים, כלומר איך כל הדבר הזה מתכנס בסופו של דבר? אתה לא מצפה שאני אתייחס לאמירות שהיו במהלך מערכת הבחירות. הדרג הפוליטי מטרתו להתוות מדיניות, הם יבואו עם הצעות. אנחנו... אבל אלה דברים ריאליים? זה ריאלי בכלל? יש לזה התכנות או שזה לא רציני? אני כמובן לא אגיד כזה דבר. הדרג הפוליטי הנבחר ייכנס לאחר שתוקם ממשלה, יתוו מדיניות, ישמעו מה יש לנו להגיד ויקבלו החלטה. הסמכות נמצאת אצלם. התפקיד שלנו הוא להביא נתונים ולשקף ולעזור להם לקבל החלטות נכונות. אתם חוששים אבל, אתה יודע, דיברנו הרבה בדיון הקודם על הריבית שהולכת וחונקת גם הרבה זוגות צעירים. אתם חוששים איזה תרחיש של זוגות צעירים בישראל שלא יוכלו לעמוד בהחזרים החודשיים כשהריבית עלתה בצורה כל כך מהירה בשנה האחרונה? תראה, בנק ישראל עוקב אחרי זה. אין עלייה משמעותית בדיפולט בהחזרי משכנתה. כמובן שכשריבית עולה, זה סיכון שקיים וצריך לעקוב אחריו. כרגע, שוב, דיון תמיד צריך לבסס נתונים. אנחנו לא רואים אירוע כזה, זה לא אומר שלא יותר קשה להם, כן? זה שאין דיפולטים לא אומר שלא יותר קשה לשלם את המשכנתא. אבל בסופו של דבר, הפתרון היסודי והתשתיתי בשוק הדיור הוא הגדלת ההיצע. לצד צעדים מיידיים, והוזכר פה כיתות לימוד וזה נכון, והוזכרו פה נושאים של תשתיות וזה נכון, אנחנו גם צריכים לטפל בבעיות היסוד של השוק הזה. שוק הנדלן סובל מאוד, אנחנו ראינו עלייה של 20% בשנים האחרונות, כי שוק הנדלן סובל מאוד משוק חיצוני.
לוקח זמן לספינה כמו שוק הנדלן לשנות כיוון, זה לא שוק העגבניות ולא שוק הוידאו, כשמגיע שוק ביקוש חיצוני. 15 שנה, צחי, 15 שנה לוקח זמן? אתה אומר את זה, אמרת את אותם דברים לפני 3 שנים. את אותם דברים בדיוק. אני אצליח להגיד משפט בלי שתפריע לי באמצע. ראול. אנחנו רוצים שזה יהיה מעניין פה, לא? ראול, עוד 3 שנים גם זה. ביקשו ממני שזה יהיה מעניין. עוד 3 שנים זה יותר. אחי, אני אוהב את זה שהזמן נגמר, ואז אתם נזכרים להתעורר וקצת להתווכח, וקצת, תמיד קורה אבל כשנגמר הזמן. אני אענה לראול. אתם צריכים להתחמם קודם, לא עכשיו. ב-12 החודשים האחרונים נבנו פה 34% יותר התחלות בנייה מאשר ב-12 החודשים שקדמו להם. שנה הבאה, גם כן צריכו לשמור על זה? שנייה, זה גם הכלכלה, זה גם תולדה של עליית המחירים. אבל זה אומר שהסכמי הגג, התשתיות, התכנון, הגיעו מוכנים לאפשר עלייה כזאת. אוקיי. חברים, תודה רבה לכם. הייתי שמח להמשיך, אבל הזמן שלנו נגמר. אני חייב משפט אחד. משפט, לא... אצל היהודים דואגים לבנות. חוק קמיניץ אצל הדרוזים בא להרוס. נכון לרגע הזה תושבים וקהל נכבד. 500 צווי הריסה לבתים של חיילים דרוזים בדליה, באוספיה, בבית ג'אם ובכרמל. אז המדינה בונה ואצל הדרוזים הורסים. נתניהו הבטיח לטפל. נראה אם באמת זה יקרה. חברים, תודה רבה לכם. תודה.